טוב, אז without further ado, כמו שנקרא, מה שאני רוצה להציג לכם, זה מקרה קצר ולעצור לצורך הדיון. מדובר באישה בת 74 שהגיעה עם תלונה ראשונית של קוצר נשימה, חודש, קצת פחות מחודש אחרי שהגיעה עם late arrival inferoposterior STEMI, כשברקע יש רק דיסליפידמיה ויתר לחץ דם. כאמור, באשפוז המקורי שלה היא הגיעה עם late arrival ונעשה לה צנתור מאוחר, שבו, כפי שאתם יכולים לראות, נפתח סירקומפלקס מאוד מאוד גדול, ועם מערכת ימנית שלא הצריכה התערבות. והיא חזרה לאשפוז למעשה כשהקוצר נשימה שלה התפתח לאי ספיקה נשימתית, עם בצקת ריאות קשה שהצריכה הכנסה של אינטראוטיק בלון והנשמה. אלה התרופות שאתם יכולים לראות שהייתה מטופלת סך הכל בגלל התפקוד הירוד מאוד של החדר השמאלי שלה והקליניקה של אי ספיקת לב. היא הגיעה מראש מטופלת במיטב התרופות לאי ספיקת לב, וזה האקו, אני לצורך קוצר הזמן מראה לכם את ה-TE שלה ישר, ואתם יכולים לראות שיש לה אפיקל טדרינג קיצוני של המסתם המיטרלי, עם חוסר קואפטציה מרכזי של העלים, אתם יכולים לראות את זה יפה פה בתלת מימד, וסביר מיטרל רגורג'יטיישן. התפקוד של החדר השמאלי, אני פה לא מראה לכם את זה, והתפקוד של החדר השמאלי הוא מאוד ירוד. ואני הבאתי את השקף הזה רק כדי להזכיר לכם שאין לנו זמן בקטעים האלה, שאנחנו מדברים פה על תהליך שהוא לא תהליך שיחזור לעצמו אם נמתין עם הטיפול התרופתי עוד יומיים, שלושה או שבוע, אלא שמשהו צריך לעשות בקשר לזה. והדבר השני שאני רוצה להדגיש בפניכם, שאנחנו לא מדברים פה על סיבוך מכני, אין פה רפצ'ר של פפילרי מסל, ואנחנו לא מדברים על משהו שיצריך התערבות. אז יש לנו פה שלוש אפשרויות שאותם אני אפתח לדיון. האחד זה טיפול תרופתי, אמרתי דעתי כבר על גביו, אבל אפשר לפתוח את זה. הדבר השני הוא לקחת אותה באופן דחוף לחדר ניתוח ולעשות החלפת מסתם מיטרלי חריפה, והדבר השלישי לקחת אותה באופן חריף לחדר צנתור ולהשתמש בטכנולוגיה שהכי זמינה לנו כרגע כדי לטפל במסתם המיטרלי, וזה פרקוטניוס אדג' טו אדג' ריפר, או במקרה שלה ספציפית היה מיטרה קליפ, כי זו הייתה האופציה היחידה. אז זה הקטע שאני פותח את זה לדיון. היא הייתה על אינטראוטיק בלון, היא הייתה על אינטראוטיק בלון, היא הייתה במתן שתן והייתה כל הזמן דושה. נכון. נכון. תכף, זה יבוא. אז ככה, נעשה דיון בארטים, באמת, אנחנו משתדלים להקפיד שהדבר הזה יהיה עבודת צוות, והכירורגים מאוד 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 הסתייגו מלקחת אותה באופן חריף לניתוח בגלל... הנימוק, זה לא שלושה חודשים, הנימוק היה שהחולה כרגע במצב המודינמי מאוד מאוד קשה, והסיכוי שהיא תשרוד את הניתוח הזה הוא נמוך, למרות האמצעים שהופעלו, שמאוד יכול להיות שהיא תזדקק לסיוע קצת יותר פעיל, נוסח אקמו או דברים כאלה אחרי הניתוח, ושיכול להיות, כמו שזה, שאופציה אחרת תאפשר לפחות לעשות ברידג'ינג ולהביא אותה במצב המודינמי טוב יותר. שקונה קייטו בלאקו 4 חודשים, קייטו.
אני דיברתי איתו במהלך, שמנו באמת בעוברי, וכולי אני השבוע, איפה אני דיברתי, ודעתי איתו להסיק איתו במהלכים, ולכתוב קצת, ממש עשיתי גם איתו פעם, אני לא אומר, איפה זה לא אושר ולא אושר עליי. רק שנייה, אני אוקיי, שמת אותה על האיפנו, ואני אהיה חשת אותה על הניתוח, מה אני עושה על הניתוח? מדהימה ומשתקות, ולדעתי קשה מאוד להתקחת את זה נושא, זה מפליף מסכים, מדי הרי שמסכים, אז זה עוד פעם לא משהו מתייחיד, אנחנו שומעים פה מהלב, ולכבולי צריך לשפר רק לדעת היום, גם אתה... אתה מחזיק או לא מתייחיד? נטייה שלי לדעתי כבר, בסדר, אבל לא, אבל אנחנו מדהים עוד נהיה בזמן שרק הפוקוש של מישהו בא לעשותנו, אנחנו רואים את הלב שלה, עכשיו אנחנו מחזירים אותה כרי כפי שהשתתיתנו, חוזרים עלינו ומחרקנו ממנו, יש לנו לעשות, אולי אני מוכן לדבר משהו, זאת אומרת, זה לא הבדלה של יומה, אצלנו, כולי בעיין ויסני. אני רוצה לבדל את זה, אנחנו יודעים מה המצאה, למה לא הייתם חוקים? לא מבעי, כל דבר אני חשב שלא זה, זה עכשיו אני מתקדת לנו בין שמונים, זה מתאים בעיקור. אבל למה לא פעם, עבודה שחדר של המשפט היה הרי אוקיי, יש פה ניקוד ניקודים סנטרים, אבל מישהו חושב שהתיקון השמרני פה היה דברי, סכיר לנקוד היה פעם של הדמה, שמוסכם לנו נקריות וסיכוי לבסור על המסגן. אין לי סיסטמיק וסולר רזיסטנס, כי אנחנו לא הכנסנו לה בשלב הזה סואן גאנס, אבל היא הייתה עם לחצי דם בסביבות המאה, על אינטראוטיק בלון, והיא כן נתנה שתל בשלב הזה. זאת אומרת, אנחנו, האינטראוטיק בלון כן ייצב אותה בתור הפתרון המיידי. שוב, המגבלות של כמה זמן אתה יכול להחזיק אותה לאינטראוטיק בלון, בלי שאתה תתקן באופן דפיניטיבי את הסיבה שהביאה אותה להזדקק לזה. אני מסביר לך, כבר שהדמה זו מחלה מדיטלית שבראש ובראשונה מושפעת מהאחרות. זאת אומרת, כבר יש לה זמן של מליאה, וכבר לקחת את זה מנה של שתיים, כמו שקביעה של מאוד גבוה, ואנחנו פשוטים לבד, גם בפורים שעות, בלי לא מוציא, ומאמרים, בגלל הדמה, בגלל הפורות שלו, והיה גם על הזמן. השאלה זה נוסף. אז היא טופלה כמובן בכל האמצעים התרופתיים שיש בידינו, ולמעשה לא היה שיפור, היא הייתה בגודל שראתי כל הזמן. זאת אומרת, נכון שהצילום הרבה פעמים מתעכב אחרי, אבל קלינית היא הייתה בגודל שראתי, ואנחנו חשבנו שראוי לטפל בה כמה שיותר מוקדם ולא לחכות יותר. מיצוי של אסטרלון תרופות לצד שאלה בעתיד כפולה מתראות יבלו אז יש לה אסטרלון מוכן מאסטרלון מוכן מקסימלי ועל זה לא ישתבר ומוסקן פה מדי פעם על ידי כבדון וחירוקים וכל המות המושר שהיא נמדה הכי גבוה המוכים במסטר היום במוסר וכולי מסכים עם מייקה אז התרופת מסטר מוכחת אותו זמן פחות כמו רק מסתבר. לא מוצאים את המסטר, לא מוצאים כלום. התוצאה הרבה פתוחה מאשר הדבר. ולהסכם עם מייקה, אם קוראים ניתוח, יש את זה כבר הרבה, אבל זה די סייף לעשות מסטר ביולוגי, שיטה דבר מימן, וזה נראה טוב. זה לא פחות אמור חלושה. אמנם אמרת שזה נדבר בפאנקשן על המער, אבל חשוב להביא את התחילים המשמעותיים בזמן בעיית הדינמיקה שחולה שעושה אקיוט פאנקשן על המער, כמו האחרונה הזאת, כמו החולה שקוראים את הקציב, שההמודינמיקה שלהם למעשה, ההמודינמיקה מאוד רמתית, מאלה יקרה שמור גדולה, הגביעו את מור גדולה, שילוב של הקצה גם מומחי, וגביעו את מור גדולה, עושים את הטיפול השמרני בהם יותר מאוד בעייתי, ולא כמו כל חולה שחולה שיש לו פאנקשן על המער, ודאי לרצות את הפקולים לפני שמתפרדים מה. למעשה, זה פעם שזה הדבר
כן, אז... אז ככה, אז זה שאלה מצוינת, ואנחנו התחבטנו במספר החולים שאנחנו עשינו בשלב האקוטי, מייטרקליפ, גם בחולה הזאת, שאינטראוטיק בלון למעשה גורם להקטנה של החדר, וזה אנחנו יודעים מניסיון מאוד מאוד ותיק, וגורם לשיפור הקואפטציה. אצל החולה, לא החולה הזאת, אצל חולה אחרת שעשינו, רק לצורך ההדגמה, ולצערי הרב אני את הסרטים פה, אנחנו הראינו באמת שהמרחק בין האנולוס עצמו והמרחק, התדרינג דיסטנס והתדרינג אריה, קטנים כשאתה מעלה את האינטראוטיק בלון, או לעומת מתי שאתה מחבר אותו. אז פה בהחלט חשבנו שהאינטראוטיק בלון הוא כלי מאוד מאוד חשוב כדי להכין אותו. אני יודע שיש מקומות שעשו זה גם עם אימפלה. אנחנו קצת החשש לגבי אימפלה הוא ההפרעה של הקטטר עצמו לפרוצדורה של המייטרקליפ. הקטטרים של האימפלה הם יותר קלים לתזוזה וממצאים בחדר להבדיל מהאינטראוטיק בלון. אז אולי אני אתקדם ברשותכם. אז באמת, כמו שניחשתם, אנחנו לקחנו את החולה הזאת למייטרה קליפ, ואנחנו, כפי שאתם יכולים לראות פה, שני קליפים מהפרוצדורה שנמצאים פה משמאל, הורדנו את ה-MR לדרגה של moderate MR. אני לא אכנס כרגע לנושא של הערכת MR אחרי קליפ, זה נושא נפרד שנכתבו עליו כבר כמה וכמה מאמרים וגיידליינס ספציפיים. אבל מבחינת כל הערכה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו נשארנו עם moderate MR. ה-V-Wave שהיה בסביבות ה-50, כמו שמוני ציין, ירד לסביבות בין 15 ל-20, והזרימה בורידי הריאה שהחלה כזרימה הפוכה בסיסטולה, הפכה לזרימה שהיא סיסטוליק דומיננט, מה שמציין בצורה נוספת את הירידה של הלחצים בעלייה השמאלית. האקו שאתם רואים פה מימין זה האקו של אחרי 3 שנים. היות והיא הסתדרה טוב ולמעשה נשארה עם אי ספיקת לב, אבל אי ספיקת לב שהיא נשלטת תרופתית, אנחנו החלטנו ועם ejection fraction סביבות 20-30%, בשלב הזה שוב בהתייעצות עם החברים הכירורגים החלטנו שאנחנו לא ניקח אותה לטיפול או לתיקון דפיניטיבי, אלא נחכה ונראה. וזה כפי שאתם רואים את האקו ב3 שנים שלמעשה לא החמירה את ה-MR, לא שיפרה את התפקוד. אחרי 3.5 שנים למעשה, לפני לא הרבה זמן, היא נפטרה בספסיס באירוע שלא קשור לבעיה של המסתם שלה. אז רק שתי מילים על הנושא של אקיוט מייטרה קליפ. אנחנו פרסמנו כמה מהמקרים שעשינו, כולל השימוש באינטראוטיק בלון בפרוצדורות אקוטיות, ואנחנו חלק מרג'יסטרי בינלאומי שיחד עם כמה מרכזים בעולם, חלקם בארץ, מנסה לקבץ את כל אותם מקרים שנעשו פחות מ-30 יום מאוטם חריף, ללא מחלה סטרוקטורלית, זאת אומרת, ללא רפצ'ר של פפילרי מסל או סיבות אחרות למקניקל MR, וחולים שנשארו סימפטומטיים למרות טיפול רפואי אופטימלי. וכאמור, נעשו ממוצע של 32 יום אחרי אינדקס MI, ו9 מתוך הפרוצדורות האלה, למעשה רוב הפרוצדורות שלנו נעשו תוך 30 יום. 3 מהפרוצדורות בוצעו בשלב ממש ממש אקוטי אחרי האוטם. אתם יכולים לראות שבסך הכל התוצאות שקיבלנו מבחינת ההורדה של ה-MR היו תוצאות כמו שניתן לצפות ממייטרה קליפ, עם ירידה משמעותית ב-MR באופן כמותי. בשני חולים לא הייתה הצלחה, והיה חולה אחד שנפטר במהלך המעקב של הרג'יסטרי הזה. אני רוצה להזכיר לכם עוד דבר אחד, שיש מאחורי זה גם איזשהו היגיון ביולוגי, וזה פשוט עבודה שלי שעשינו בכבשים, שבה הראינו שתיקון של מודל של mitral regurgitation תוך חודש מצליח להוריד את הדרייב לרימודלינג שקיים אחרי אוטם סטנדרטי בכבשים האלה, יחסית להשארת ה-MR על קנו באותו שלב, ומשתווה לתוצאות של MI בלי MR.
זה מודל שבו אפשר להפריד את ה-MI ואת ה-MR, ולעומת זאת בעבודה יותר מאוחרת שפרסמנו בסירקוליישן, אם אנחנו מחכים ל-90 יום בכבס, מספר שירותי והוא לכבס, אבל צריך, אנחנו לא מקבלים את אותם שינויים דרמטיים של התיקון של ה-MR, היות ותהליכי הרמודלינג שהתקיימו גם ברמה הגלובלית וגם ברמה המולקולרית, ממשיכים להתקיים. אז כאמור, timing is the S of the essence, מה שנקרא, ולסיכום, מייטרקליפ היא סך הכל פרוצדורה בטוחה גם בחולים לא יציבים, ובמחולים לא יציבים הימודינמית, עם acute MR, כמו שמוני ציין, שבהם ההימודינמיקה היא קשה ביותר בגלל החוסר הסתגלות המוקדם של החדר ל-MR, מייטרקליפ הוא ככל הנראה גם אופציה תקפה, ולהזכיר שוב שהתערבות כמה שיותר מוקדמת היא חיונית. אז תודה רבה. בוקר טוב. בדיעבד, אם נשארה בזאת